הבואש העצל, כתבה ריקי זקן. ברחוב אשכול, פינת הרצל, דר הבואש העצל, בביתו אין שמש, תמיד אצלו רק צל. חשוך אצלו ושקט רב, הבואש ישן עכשיו. הוא יכול לישון ולישון ולישון בלי הפסקה, כלום לא מהירו, הוא ישן שינה מתוקה. מתעורר בצהרי היום, אך עודנו בחלום. קראו, השעה היא שתיים, וזקוק הוא למנוחת הצהריים. הוא יכול לישון ולישון ולישון בלי הפסקה, כלום לא מהירו, אף לא דפיקה. ואחר הצהריים פוקח שתי עיניים, מביט מהחלון, הנה השמש היא שוקעת, הוא חייב לחזור לישון.